קוראים חברים? כן, אני חזרתי. מה זאת אומרת חזרתי? חודש לא העליתי סרטון, כן? גם הבטחתי לכם שאני אעלה סרטון ל30,000, אבל לא הצלחתי, לא יכלתי, וסתכלו כמה גביעים אני כבר, 35,400, ולא הספקתי לעלות סרטון חבר'ה, אני ממש מצטער. אבל אנחנו בעונה חדשה, כמו שאתם יודעים כבר קניתי את הבאטל פאס, גם על זה לא היה לי זמן לעשות עליכם סרטון, אבל חזרתי, אני חזרתי, קיצור, וכמו שאתם רואים, 35,000, ותסתכלו את הדמויות שלי, יש לי את לילי, העליתי אותה ל-1166, ואת אדגר ל-1105, ואת קולט ל-1023, ויש לי לאחרונה גם 81 ברולרים, עוד שנייה את כל הברולרים, ומי שלא יודע, העונה החדשה, שדים נגד מלאכים, היום אני שד, וכמו שאתם רואים, עוד שנייה אני מקבל את התיבה השלישית שלי, ויאללה חבר'ה, בואו נשחק קצת ונדבר. אז יאללה, בואו נתחיל משחק. טוב חבר'ה, אז נעלמתי קצת לחודש, לא העליתי סרטונים, אבל הנה אני חוזר, ובגדול, וגם כמו שאתם רואים, הרבה התחדש לי בתקופה שלא הייתי כאן, הרבה דברים נהיו בברול סטארס, כמו שאתם רואים, העליתי גם גביעים וזה. סרטון 30,000 לא יהיה. כן חבר'ה, שימו סאב, אני יודע שהרבה זמן לא העליתי, אז שימו סאב, אני חוזר. שימו סאב, שימו לייק, שימו פעמון, שימו הכל פשוט חבר'ה. וזהו, יאללה בואו תראו אותי קצת משחק. וגם הברולרית החדשה ג'וג'ו, גם קיבלתי אותה. והעונה הזאת די מטורפת, לכולם התאפסו הגביעים. כמו שאתם רואים אני בטעות מתאבד, לצערי. אבל כן, התאפסו הגביעים כמו שראיתם, בטופ הארצי. וחבר'ה, תעקבו פשוט, באמת. יאללה חבר'ה, שנייה אני צריך להתרכז כאן. אנחנו ממש בקצה, מה זה הדבר הזה? זהירות. יו, אני מת. לא טוב, חבר'ה, לא טוב. מקום שלישי, אני חושב שאני אשחק קצת גביעים, ולא בכרטיסים. יאללה, מי זה? לא יודע. חבר'ה, כמו שאתם רואים, המועדון שלי די מפוצץ, יש עוד מקום אחד, אבל חבר'ה, מעל 900 גביעים נכנסים כרגע, כי אני רוצה ממש להגיע לטופ הארצי בעצם, כי כבר הגעתי עם, נראה לי עם 2 שחקנים אצלי בטופ הארצי, בואו נבדוק. אנחנו מובילים מקומי. חבר'ה, עם לילי ואדגר, בואו נראה את אדגר. כן, עם אדגר אני מקום 42 בארץ, בואו נראה איפה אני. כן, הנה אני, מקום 42 בארץ. ועם לילי אני מקום 77, שזה יפה, בואו. זה יפה ממש. עכשיו, בואו באמת נשחק קצת ככה, אני רוצה לעלות גביעים. עוד מעט, עוד 36,000, סליחה. אז יאללה חבר'ה, בואו נעלה קצת גביעים. כמו שאתם רואים, יש לי הרבה שחקנים חדשים שנוספו לרשימה, כמו קורדיליוס, יש עוד הרבה שאין לי, מלודי, מיקו, שהם נוספו עכשיו לרשימה, ונשאר לי עוד 4 ברולרים, וזהו, יש לי את כל הברולרים, ואז אני מגיע לתהילה תכלס. זה כיף תכלס. יש לי גם את ג'וג'ו החדשה, ועומד לעשות שחקן חדש שקוראים לו צל, כן? כולם בטח שמעתם עליו. טוב יאללה, בואו נראה את המפה. אני אבחר ברולר. חבר'ה, ואנחנו באמת עוד 10 מנויים, עוד 10 סאבים כאילו, ב100 מנויים. אז יאללה חבר'ה, שימו רק 10 אנשים.
10 אנשים שישימו סאב, לייק ופעמון. רק את זה אני מבקש, חבר'ה. באמת. טוב, אני אשים ככה את גריי. 11, זה. יאללה. נעלה קצת גביעים. וחבר'ה, מלאכים נגד שדים, תגידו לי את מי בחרתם. ואחר כך אני אראה לכם את הסקינים שקיבלתי בשדים, וגם את הסקין של אדגר, איך לא הראיתי לכם. קיבלתי את הסקין של אדגר. את לילי אני מנסה, חבר'ה, להשיג. בואו נזכר קצת. יש. לא. אני קצת מפספס כאן, אבל הכל טוב. אני עדיין משחק טוב. יאללה. בואו נראה. איפה יש עוד אנשים כאן? יש לנו אותו. קנג'י, אני לא רוצה כל כך שיתקרב אליי, אבל אין לי ברירה. זה קצת כאב. ובואו נשחק עם בסדר, לא נורא, הכל טוב, הרצף הלך לי. מבאס. טוב, בואו נשחק עם אלה שיש להם סקינים של... בואו נראה רגע איזה סקינים קיבלתי. חבר'ס, רגע. אז נשחק עם הסקין של ג'ין. כן. יאללה. באמת, חבר'ה, מזמן לא הייתי ביוטיוב. כי מזמן לא העליתי סרטון תכלס, כן? זה ככה, זה היה לי תקופה קצת קשה. אבל עכשיו אני חוזר. חבר'ה, אני חוזר. את האמת היא, עד עכשיו לא שיחקתי עם הסקין הזה של ג'ין. לא יודע, לא חשבתי. ימלא. אוקיי. בואו נראה. זהירות בו. מה? איך זה לא העיף אותו דבר הזה? אין אדם. נראה נעים. טוב, בסדר, הכל טוב. עדיין הרווחתי קצת גביעים, כי הוא קצת גביעים אצלי, זה לא כזה הרבה. טוב, את מי יש לנו עוד? נשים את טמז. טוב, חבר'ה, אני אעלה קצת גביעים ואז יחזור אליכם. אני חושב שנשחק קצת במדורג, לעלות ככה. יאללה, נשחק מדורג ככה, לכיף. שלל, אוקיי, שלל אני אבחר את קולט או את פייפר. אני אלך על קולט. שנייה, קולט. לא, בחר לי את קולט, אז אני אבחר את פייפר. חבל, אבל רציתי את קולט, למה? טוב, חבר'ה, כמו שאתם יודעים, אני הולך לעלות עוד סרטונים באמת רציני עכשיו, אני חוזר. או בגדול. והולך להיות כאן עוד הרבה תכנים של ברול סטארס. זהו, כאילו, אני הרגתי אותו. זהירות. יש כאן זורקים, מה זה מעצבנים? כאילו, איזה מעצבנים הם מלא. אוקיי, חבר'ה. מלא. לא, ויש מת. רגע, שמאלה עלייה. מלא. יאללה, חבר'ה. מלא. וואי, התיק הזה, מה זה מעצבן אותי? יו. אוקיי, צריך לראות בו. יש, לא. טוב. לא, הם מובילים, אני לא מאמין. שמאלה. לא. אבל הקולט הזה כל שנייה מת, מה זה? חבל שאני לא צריך עם קבוצה, מה זה הדבר הזה? שנייה. אולי אני אחר כך יזמין קבוצה. יש. עכשיו אני צריך להרוג רק עוד אחד, וזהו. יש לי הייפר. לא משנה, אני אברח מכאן. לפני שיהיה מאוחר, כי אנחנו גם ככה מובילים עליהם. אנחנו 18-17. לא,
אסור שאף אחד ימות כאן מהקבוצה שלי. אחר כך אני אביא קבוצה משלי. לא, לא. לא, אסור שהם ימותו לי. לא. אני לא מאמין, חבל. טוב, חכו שנייה, אולי אני אנסה להזמין כאן כמה חברים. בואו נראה, אני אנסה להזמין כמה חברים. חכו שנייה. הבאתי כאן חבר שקוראים לו ונום, לא באמת כאילו קוראים לו ונום, כן? יאללה. תופסים עליו, אני די שונא. טוב, את מי נבחר? רגע, קודם כל מי לפסול, כי הוא ביהלום. עכשיו את מי הייתם פוסלים? את מי הייתם פוסלים? אני פוסל כאן את ליאון. לא, פסלו לי את קרום. דווקא את קרום. אני אבחר את לו. לא בחרתי. הנה, אני בוחר את לו. זהו. יאללה חבר'ה, אחרי המשחק הזה נראה לי אני אסיים את הסרטון כבר. ואני אעשה איתכם עוד הרבה סרטונים באמת. ותנו לי רעיונות, חבר'ה, תנו לי רעיונות בתגובות. תנו לי רעיונות. ויאללה. תפנקו בלייק, תפנקו בסאב. חבר'ה, עוד קצת מהסאבים. עוד קצת. קצת ככה ללחוץ על זה. ככה, טק. טק, טק. ככה על המסך. בופ. זהו. רק על הפעמון שיצלצל כזה, שיעשה רעש של פעמון כזה. כזה. טוב, את מי הוא רוצה לבחור? פייפר. טוב, פייפר זה בסדר. נראה לי כאילו. יאללה חבר'ה. בתקווה שננצח את זה. מאז הסרטון האחרון שהייתי בכלל ב-28 נראה לי זה היה, 28,000 גביעים. עליתי כבר ל-35,000, כן. אבל נעשה לכם סרטון של 40,000, זה בטוח יהיה. עוד 5,000 חבר'ה, ויש לי סרטון של 40,000 בכיס. יאללה. שמאלה, אימא'לה. יצילו, שם בלולו. שם יעזור לי. טוב, בסדר, חכו, אנחנו כרגע מובילים, אני ממלא חיים. אוי לא. טוב, רגע, זהירות. אימא'לה. יש לי קצת תקיעות, כמו שאתם שמים לב, אבל קצת, לא נורא, זה לא כזה נורא. יאללה, זהירות, לא. אוקיי, בזהירות. לא הספקתי אפילו לבוא איתי. חבר'ה, אני שונא תופסים יהלומים. חבר'ה, רגע. אפשר לתפוס אותו. לא, הוא עם 8, חבר'ה. עוד 2. אוי, לא. הלך עלינו. רגע, אני חייב לפתוח לכם כוכב כזה. של זה. אימא'לה. סתמאלה, רגע. איפה הוא? לא. בסדר, יש לנו עוד הזדמנות כאן. אוקיי, סבב שני. יאללה. אנחנו חייבים לנצח. אני אחזור אליכם לסבב. או שננצח או שנפסיד. או שזה סבב שלישי. כמו שראיתם, הפסדנו. הייתי זהב שלישי. אבל ירדתי. בסדר, הכל בסדר חבר'ה. ממש עוד כמה ניצחונות. אז אני שנייה עושה את 3 הניצחונות האלה, ואז נפתח ככה כוכב. אז יאללה חבר'ה, חכו שנייה. וחבר'ה, כן, רגע, חכו עוד לפני שנסיים את הסרטון שלנו. תסתכלו. אני פותח פשוט 2 כוכבים. מהיר, למה זה כל כך מהיר? למה זה כל כך מהיר הדבר הזה? איזה מבאס חבר'ה.
טוב חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. כמו שאתם רואים, 35,434. יאללה חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. שימו סאב, לייק ופעמון, ונתראה בסרטון הבא, שזה לא הולך להיות עוד חודש, תאמינו לי. יאללה ביי.